אני הייתי בת שבע כשסגרו את היהודים בגטו, ואני, כל אחד, אני חושבת, וכל הילדים, הרגשנו צפיפות נוראה. אנחנו גרנו במקום שהגרמנים קבעו שזה יהיה הגטו. אבל אחר כך התחילו כל כך הרבה אנשים להגיע לגטו, ולא לכולם היה מקום, בתי כנסת, הבתי ספר, כולם התמלאו באנשים. בנוסף, כל משפחה התחייבה גם כן לקבל אנשים אליהם. הכל הצטמצם כל כך, וכל כך הרבה אנשים היו, אני זוכרת, כל כך הרבה אנשים היו.